יום בריא לכולם. היום ממשיכים להצל את הרגליים שלנו. מי שלא הספיק לצפות בחלק הראשון, פוינט וחיזוק רגליים, ייכנס לקישור שעכשיו כאן למעלה או בסוף הסרטון בקופסת המידע. ועכשיו אנחנו בחלק השני, רגליים ומתיחות פוינט. פוינט זה נושא מאוד מאוד חשוב לחיזוק רגליים ולאסתטיקה של התנועה. ואם אתם מוכנים, בואו נתחיל. ולתרגילים הראשונים שלנו נצטרך כיסא. ולמי שזה כואב לעמוד על הפוינט על מזרון רגיל, יש קריות כאלו, למי שאין, יכול לקחת קרית רגילה, לשים מתחת ולעמוד עליה. לפני שנתחיל קצת לחמם את הפוינט, שהוא לא יכאב לנו כשנעשה את התרגילים, פשוט יושבים על הפוינט. אני בטוחה שאתם זוכרים את התרגיל הזה מהסרטון הקודם. יושבים על הפוינט 30 שניות ונמשיך בשביל לחמם את הפוינט שהוא לא יכאב לנו אחרי שנעמוד. אוקיי, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. יופי. אחרי שחיממנו את הפוינט, נעבור לתרגילים. שמים את הכרית או את המזרון אם לא כואב ליד הכיסא, ונעמדים על הפוינט כאשר אנחנו קצת נשענים על הכיסא. כמה שאתם יותר נשענים, פחות כואב בפוינט. אם תשענו פחות, אתם תמתחו יותר את הפוינט. ונעמוד בפוזה הזאת 40 שניות. ולא נשען עם כל הגוף על הכיסא, כי זה לא מותח כלום. רק הידיים על הכיסא ועומדים על הפוינט. ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. למי שכואב יכול לרדת לשנייה. בתרגיל השני אנחנו נעמדים שוב פעם על הפוינט ועושים ירידות. אנחנו מכופפים את הרגליים, יורדים ועולים. נעשה 20 ירידות. ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. בתרגיל הזה אנחנו גם מחזקים את שרירי האגן ואת שרירי הרגליים. כאשר אנחנו יורדים אנחנו מפעילים את השרירים. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. והתרגיל השלישי, אנחנו נשארים בפוזה הזאת, לא מורידים את הידיים על הרצפה, משאירים אותם על הכיסא, ועם האגן דוחפים את העקבים קדימה. אבל לא ליפול, אלא רק לדחוף את העקבים קדימה. ונשאר בפוזה הזאת 40 שניות. ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 27, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 37, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. והתרגיל הרביעי, אנחנו מרחיקים את הרגליים שלנו מהקיר, כיסא,
על מה שאנחנו נשארים. ואנחנו עושים 90 מעלות עם הגוף. אני אעלה לכם שנייה. מעלות. את התרגיל הזה כדאי לעשות עם קיר, כי הכיסא קצת זז, אבל בסדר לעשות את זה גם עם כיסא. ונשארים בפוזה הזאת 20 שניות, 40 שניות. ב-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. כל הכבוד. ועכשיו אנחנו מקרבים בחזרה את הכרית שלנו, ואנחנו עומדים על רגל אחת. מעמידים את הרגל, ועם האצבעות של הרגל השנייה אנחנו דוחפים את העקב פנימה, שהעקב יסתכל פנימה ולא ככה החוצה. ונעמדים. ו-40 שניות. ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. למה התרגיל הזה? לא להישאר יותר מדי על הכיסא. טיפונת להחזיק את עצמנו, אבל לא להישאר. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. תפעם נשחרר את הרגל. והתרגיל השישי, זה מאוד מתחבר לתרגיל החמישי, אנחנו עושים ירידות. עומדים על רגל אחת ויורדים. אתם זוכרים, התרגילים הראשונים עמדנו על שתי האצבעות ואז עשינו ירידות, אותו דבר רק ברגל אחת. ונעשה 10 ירידות. ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ועוד את שתי התרגילים, התרגיל החמישי והתרגיל השישי, אנחנו עושים ברגל השנייה. משהו, הכיסא שלי טיפונת זז, אז בוא נזיז אותו טיפה, ושתראו אותי קצת יותר טוב. ורגל שנייה, עומדים על הפוינט, ו-40 שניות. ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. וירידות, 10 ירידות. ו... 1, 2, 3, 4, נופל לי הכיסא, 5, 6, 7, 8, 9, 10. והתרגיל השביעי והאחרון שלנו עם הכיסא, אנחנו עושים הליכות במקום. אנחנו עומדים על הפוינט ועושים הליכות. מרימים רגליים לטוסיק ומניחים.
40 הליכות. למישהו מרגיש שממש קל לו לעשות את זה, יכול גם לעשות הליכות. בהליכות, אבל אפשר גם ללכת במרחק של המזרון ובחזרה. ונתחלנו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. ואפשר לנסות לעזור למשל יד אחת. שש, שבע, שמונה, תשע, ארבעים, אלופים. ואנחנו מחזירים את הכרית ואת הכיסא, ומביאים או עפרונות, או עטים, או גרביים. למתחילים אני מציעה להביא גרביים, זו השיטה הכי קלה. מי שמרגיש שהוא ברמה גבוהה, יכול להביא עפרונות או עטים. שתי העפרונות שלי. אני יושבת על המזרון. איך שאני שמה את העפרונות או את העטים או את הגרביים בתוך האצבעות, הם מאוד חשובים. לא לשים את העפרונות בין האצבעות, כי אתם מרמים את עצמכם. זה לא עובד לכם על הפונט. אנחנו שמים אותם מתחת לאצבעות ומחזיקים עם האצבעות את העפרון, עם הפוינט. מתחת לאצבעות ותופסים. יופי. פוינט. עם הפוינט אנחנו מחזיקים את העפרונות, שמים את הידיים יפות על בצדדים, וגם בתרגיל הזה אנחנו עובדים על ידיים ישרות ועל שכבות צמודות, ואנחנו מרימים רגליים מתוחות כעיפרון ישרות 10 פעמים כל רגל. ב-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. בתרגיל הזה של הרמות רגליים, לא להרים אותם עד האף, זה לא המטרה. המטרה להרים קטן, אבל ישר, מתוח ועם פוינט, מתוח להחזיק את העפרונות. אם אתם מפילים את העפרון, תרימו אותו ותתחילו מההתחלה. ורגל שנייה. ב-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מצוין. שכחתי להגיד, זה היה התרגיל השביעי, ועכשיו אנחנו עוברים לתרגיל השמיני. בתרגיל השמיני אנחנו שוכבים על הבטן. העפרונות, הגרביים או העטים בתוך האצבעות. אצבעות תחזיקו. יופי. ורגל שנייה. יופי. ואנחנו שוכבים ידיים בצדדים וטיפונת מרימים את החזה ועושים עליות עם הרגליים ישירות. יונת. שוב פעם גם בתרגיל הזה לא לשים אותם בין האצבעות. אפשר טיפונת לתקן אותם שהאצבעות נחזיקו אותם יותר חזק. אז ידיים בצדדים ב-10 פעמים מרימים כל הרגל. ואחד. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. רגע שנייה. ב-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. וכל הכבוד. ואנחנו עוברים לתרגיל השמיני, התשיעי. אנחנו שוכבים על הצד. הרגליים מחזיקים את העפרונות. שומעים על הצד ומרימים את הרגל עם הפוינט. אנחנו לא מרימים ככה את האצבעות שרק האצבעות מותקות. אנחנו עושים פוינט ומחזיקים את העפרונות. ואחת, שתיים, שלוש,
ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. בצד שני, אופס, בצד שני, כן, שוכבים, ואחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע ועשר. כל הכבוד לנו, ואנחנו עוברים לתרגיל העשירי והאחרון שלנו, שהוא התרגיל הכי מעניין. אנחנו שמים את העיפרון שלנו בין האצבעות. אנחנו, דבר ראשון, מרימים את הרגל לפסי צהל, שהברך שלו מסתכלת למעלה, ומאשרים חזק, מחזירים לפסה ומחזירים. טן, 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 טן. וככה נעשה 10 פעמים, כל רגל. ו... טן, טן, שתי, אחד. אחד, שתיים, שלוש, שתיים, אחד. שתיים, שלוש, שלוש, אחד. שתיים, שלוש, ארבע, אחד. שתיים, שלוש, חמש, אחד. שתיים, שלוש, שש, אחד. שתיים, שלוש, שבע, אחד. שתיים, שלוש, שמונה, אחד. שתיים, שלוש, תשע, אחד. שתיים, שלוש, עשר. צד שני. בתרגילים האלו, למשל אנחנו בהתעמלות אומנותית, עושים את התרגילים האלו בזוגות, שהזוג השני, הזוג שלכם, בודק אתכם, שאתם מותחים רגליים, מותחים ידיים, אז אם אתם מחפשים איזשהו תרגיל לזוגות, התרגיל הזה מתאים לכם בדיוק. אז מרימים, טן, טן, טן. ב-1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, חמש. כאשר אתם עושים את הענפה הזאת, תעשו אותה חזק. שש, אחת, שתיים, שלוש, שבע, אחת, שתיים, שלוש, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, תשע, ואחת, שתיים, שלוש, עשר. נכון שזה היה מאוד מעניין? אבל סיימנו. אני בטוחה שאחרי חיזוק הרגליים של היום, הטכניקה של הפוינט ושל התנועה שלכם מאוד השתפרו. אני מאחלת לכם לקחת את הידע של היום ולהכניס לכל האימונים הבאים שלכם. בהצלחה, וניפגש בסרטון הבא, להתראות.